שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו נפתור עכשיו את שאלה 19 בפרק המילולי 1 בבחינת דצמבר 2020. בואו ניגש לשאלה. לפי מודל זיהוי אותיות במקביל, בשעת קריאת המילה מעדן והנגנון לזיהוי מילים יקבלו המילים כך וכך מסרים מאותו מספר יחידות של אותיות, ובסופו של דבר כך וכך, מה יקרה? אז ככה, שואלים אותנו על מודל זיהוי אותיות במקביל. אנחנו ניגשים לטקסט וזה אפילו מודגש לנו כאן. נקרא. מודל שלישי נקרא מודל זיהוי אותיות במקביל. לפי מודל זה, כשאדם קורא מילה, כל היחידות שבהן מוכסנות האותיות המרכיבות אותה מופעלות בעת ובעונה אחת. מכל יחידה של אות שזוהתה נשלח מסר לכל יחידות המילים שהאות כלולה בהן. בסופו של דבר, במנגנון זיהוי המילים מופעלת יחידת המילה שיש בינה לבין תבנית האותיות שזוהו התאמה רבה ביותר. לדוגמה, בקריאת המילה חלב מופעלות יחידות המילה ח' ל' וב'. המידע עובר ליחידות המילים ומופיל את המילה חלב, אך לא את המילה מחלבה. מצוין. בוא ניגש. לפי מודל זיהוי אותיות במקביל, בשעת קריאת המילה מעדן, במנגנון לזיהוי מילים יקבלו המילים, אוקיי, אז יש לנו את המילה מעדן, זה מפעיל לנו את מם, עין, ד' ונון. אנחנו יכולים לראות בתשובות שפה באחת ושתיים לא מופעלות אותן אותה מספר יחידות של אותיות, לעומת זאת בשלוש וארבע, כן מופעלות לנו מם, עין, ד' ונון, ומם, ד', עין ונון. לכן אנחנו נשארים כרגע עם 3 ו-4. נמשיך. הם יקבלו מסרים מאותו מספר יחידות של אותיות. בסופו של דבר, אומרים לנו שאחרי זה, גם פה כתוב לנו בסופו של דבר, מופעלת יחידת המילה שיש בינה לבין תבנית האותיות שזו התאמה הרבה ביותר. פה אנחנו רואים שיש לנו תבנית. מם, עין, ד' ונון. כמו שכאן זיהינו את המילה חלב ולא מחלבה. לכן נזהה תופעל רק המילה מעדן, וארבע היא התשובה הנכונה. זה הכל.